בעצמו לניר אורבך, כשהילד שקד מעבירה לו את הטלפון, ושקד לפני זה אומרת לו, אל תבזה אותנו, אם אתה מתכוון להתנגד, תגיד עכשיו. ואז בנט אומר לו את הדברים הבאים, אל תשאל, הכנעתי את מנסור. אומר לו אורבך, וואלה באמת, מה זה הכנעתי את מנסור? אז הוא אומר לו, את הצריפים שהורסים עכשיו יחידת יואב, זה יהיה בתוך משרד הפנים, וזה ימשיכו להרוס. מה הוא לא אומר לו? את מה שמספרים ברם היום לעוקבים שלהם בפייסבוק, דברים בערבית, אני מבקש מהבמאי לעלות. יש כאן שני סעיפים. סעיף 6 כותב ככה: ב-120 יום הממשלה תעסוק בתיקון חוק קמיניץ, תאמץ החלטה על הקפאה מלאה, כולל כנסות, הריסת בתים שנבנו לא חוקית, מ-11-20, נובמבר 20, עד 2024. מודיעים רע"מ לבוחרים שלהם, מה שלא נחשף עדיין בהסכמים הקואליציוניים כי הם עדיין מוסתרים, אני לא יודע איפה. ראש הממשלה והחליפי יגישו בקשה בנושא כנסות לבטל אותם ליועץ המשפטי לממשלה. זה סעיף 6. סעיף 7 מרחיב עוד על הנגב. רגע, אבל אני יכול להסביר את זה, כי אתה עושה שם קצת סלט. אני אשמח אם תיתן לי לסיים, ואני גם אעשה סדר שאתה תבין, כי גם, כמו שאמרתי בפתיחה, הולכים לחלק את ועדת פנים לשניים. אני אסביר לכם איך זה מתחבר, שנותן למנסור עבאס את כל הכוח, בכל מה שקשור לתכנון, לבנייה, להריסה, לא רק בנגב, אבל הנגב מוחרג. שימו לב מה אומרים ברע"מ לתומכים שלהם, תוך 45 יום, 3 עיירות חדשות בנגב, ובמשך 9 חודשים תהיה תוכנית פיתוח ליישובים הלא מוכרים. פנייה לשלטונות להקפאת בתים שנבנו, שימו לב, עד ינואר 21. זה הקרקס שעשה מנסור עבאס לבנט ולפיד, כל מה שהוא רצה בעניין התכנון והבנייה. שרון, לצערי, אתה קצת לא מביא את העניין. תן לי להסביר לך שנייה. אני אשמח אם תאפשר לי בכל זאת לסיים. עכשיו, כשאת לוקחת את ועדת הפנים ומחלקת אותה לשניים, אז את לוקחת ממנסור עבאס את כל היכולות להשפיע בענייני משטרה, כי יקראו לזה הוועדה לביטחון הפנים. ואת נותנת בידי עבאס את כל נושאי התכנון והבנייה. שליטה מלאה ומוחלטת. שרון, עכשיו אני יכול לענות לך? עוד לא? רק רגע, וזה אורבך, אולי עד הרגע הזה, או לא יודע, או לא רוצה לדעת. עכשיו אני יכול לענות לך, כי אתה... אני שמח לבשר למר אורבך. לא, בוא נבשר לו. שהשר ימך צחוק, בדיוק כמו שהוא עשה מכל המצביעים של ימינה. אני חושב שאתה עושה מעצמך צחוק, תן לי שנייה להסביר לך. אני רק אשמח מאוד אם לא תיתן לי את הקומפלימנטים מהסוג הזה, ואל תתנשא עליי, כי אני לא אומר לך שאתה עושה מעצמך צחוק, ולא פותח איתך 1001 דברים שפורסמו, ובוא לא נחזור. אני מבקש שתחבר את מהעשייה באולפן. אל תתנשא עליי, אתה לא מבין אותו. קודם כל, אתה מבין. אני יכול שנייה להסביר לך? לא. סמכויות התכנון במדינת ישראל... לצופים תסביר. סמכויות התכנון במדינת ישראל נמצאים בידי מנהל התכנון שנמצא במשרד הפנים. אתה עשית פה סלט ענק. תרשה לי רגע הערת ביניים לגבי מה שאמרת. בסוף במשרד הפנים גם יושבת איילת שקד, שלא תעשה דבר וחצי דבר. אני מתחייב בפניך. אם היית יודע באיזה רמה אין לה מושג בקשר למה שסוכם, היו סומרות לך השערות. תאמין לי, אני יודע מה אני אומר. עשיתי היום שיחות עם חצי עולם, וכל האנשים שישבו בחדרי המשא ומתן. בוא, רביב, אני לא בודק עם מי אתה דיברת לקראת הישיבה והשידור הזה. אז אני רק אומר לך דבר אחד. אם תקשיב לחבר הכנסת ווליד טאהא, יש קודם כל את מנסור עבאס, מה הוא אומר בערבית, ברשותך, 20 שניות. תסתכל רגע, זה משלים את התמונה. מה שזה מתורגם. מתורגם. موجودين نعم في وطننا فلسطين ولكن نحن مواطنون في دولة إسرائيل هذا الواقع الذي ولدنا فيه نحن لا نميز بين اليمين واليسار في طبيعة الحال هم يخدمون مشروعهم في هذه الحالة يخدمون دولتهم الفروقات بينهم فروقات ليست كبيرة ובמקביל הוא אומר, אנחנו נמשיך לחזק את כוחותינו בירושלים, ברעיונות אחרים. אומר חבר הכנסת ווליד טאהא, הנה בוא תשמע מה הוא אומר לערוץ הלאה, לפי דעתי גם את זה הבמה יכין, אפשר רגע לקבל את זה? תודה. מומכן אל-חדית ען אל-גא קאנון קמינץ, ואנחנו זהבנה אקסר מן דלק בבעיד, יא אוסטאז שחאדה, והזה ג'וואב לכל מן יוזייד עלינה. אנחנו תווסלנה אלא סיגת תפאהום, לאלגע אסבאב וג'וד קאנון קמיניץ. אני עכשיו יכול שנייה לדבר על חוק קמיניץ. כן, תפדל. סעיף 116 לחוק תכנון ובנייה שנולד באפריל 2017. עוד פעם אתה נותן לי סופרלטיבים, זה לא לעניין. הוא קיבל את מה שנתניהו רצה לתת לי. אלא, סליחה שנייה. אז תתעמק קצת בנושאים. אתה מבקש ממישהו את המסרים ולכתוב שם, תתעמק קצת בנושאים לפני. רביב, אני רוצה לספר לך סיפור, תרשי לי איילה. כל מה שכתוב כאן זה תולדה של עבודה עיתונאית יסודית מאוד, כולל קריאת חומר בערבית, מה שאתה לא עשית לפני שהגעת לאולפן הזה. אם אתה אומר שסמכויות תכנון ובנייה אצל מנסור עבאס,
עשית שום עבודה, ואתה לא מבין מה זה כנסת ואיזה ממשלה. אתה שומע את ווליד, מה ששמעת עכשיו בערבית, הוא אומר לך, תן לי להשלים רגע בבקשה, עם כל הכבוד. אנחנו מכבדים אחד את השני, בכל זאת למרות העקיצות האישיות שלך, אני לא אגרר לשיח הזה, אני כבר אומר לך. אבל אתה שומע את ווליד, אתה אומר, לא רק שאנחנו נבטל את קמיניץ, אנחנו נעקור את המהות שלו, את התוכן שלו. עכשיו תשמע, לא הבנת אותו, ההפך. הוא מנסה להגן על זה שלא יבוטל קמיניץ. ימים יגידו. אוקיי, בדיוק, ימים יגידו. זהו, סיימנו.